יאללה. לדבר על ההגדה אפשר לדבר כמה וכמה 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 ימים. אז אנחנו נשתדל לעשות מה שנקרא זעיר פה, זעיר שם. תשתדלו לרשום מהר, אני אדבר מהר, אני אנסה לדחוף כמה שיותר. אני אנסה לעשות גם כמה שכל מיני סוגים, יש כל אחד מתחבר לסגנון אחר. קצת למדנות, קצת סיפורים, קצת בדיחות, קצת וורטים פשוטים, קצת וורטים יותר מסובכים. בכל מכל כל, כל אחד ימצא את מה שהוא, את מה שאהבה נפשו ואת מה שהוא צריך בשביל המשפחה. ובשם השם נעשה ונצליח. אהלך מעניה, דיאכלו אבטנה. כתוב שמערימים את המצה, מותחים את הדלת ומזמינים את העניים. ושואלים המפרשים, למה אתה מזמין עם דיקט? אתה רוצה להזמין את העניים, תרים איזה חתיכת סטייק, תגיד בואו לאכול, יש פה ארוחה כמו שצריך, נפנק אתכם. מה זה הלך מעניין? אם זה אתה מזמין את העניים, ומכאן למוסר גדול מאוד, מכל מי שמזמין נוחים. יש הרבה אנשים שלא מזמינים, למה? כל מיני תירוצים של היצרה, תראה, אין לנו מספיק אוכל, זה לא מספיק מכובד, זה לא מספיק לכולם, לא צריך שום דבר. אפילו אם יש לך חתיכת מצה, חתיכת דיק, תזמין עניים, תזמין, העיקר תזמין, מה זה משנה? כל השאר זה ממש, ממש לא משנה. בסדר? עכשיו, רק רגע אחד. כן, עוד דבר. למה מתחילים את ההגדה בלשון ארמית? כן? הרי אנחנו יודעים שהמלאכים אינם מבינים לשון ארמית, רק לשון עברית, לשון הקודש. אז למה אנחנו מתחילים את זה בלשון ארמית? כי הרי אנחנו מתפללים סך הכל. השתה אחת, לשנה הבא ברד ישראל בני חורים, אנחנו מתפללים, כן? וכתוב שהמלאכים אינם מבינים את התפילות בגלל שהם בארמית רק בלשון הקודש. והתשובה היא מאוד פשוטה, שוב, בגלל שרגע לפני כן פתחנו את הדלת והזמנו את העניים. וכתוב שהקדוש ברוך הוא עומד למין אביון. כמו שאצל החולה, הקדוש ברוך הוא עומד למעלה השטף של החולה, גם אצל האביון, כתוב, הקדוש ברוך הוא עומד למין אביון, ולכן אוטומטית פה לא צריך לדבר, אנחנו לא פונים למלאכים, אנחנו פונים ישר לקדוש ברוך הוא, כי ברגע שנכנס העני, אז נכנסה גם השכינה, ולכן אין בזה בעיה לדבר בארמית. מה נשתנה הלילה הזה? שואלים, למה דווקא בפסח אתה שואל מה נשתנה? הרי יותר מתאים לשאול מה נשתנה מתי? בסוכות. סוכות, יוצאים מהבית, בלגן, לוקחים עגלות, האוכל מתקרר בדרך, הולכים לאיזה בית הרי. בלגן עצום, שמה לא שואלים. והתשובה היא מאוד פשוטה. כשהילדים, כשהיהודים הם בבלגן, זה נורמלי. כשכולם יושבים בסדר, זה מה נשתנה. כן? זה לא נורמלי. זה, על זה צריך לשאול שאלות. כן? יהודים זה לא הולך עם סדר. בסדר? עוד דבר, אנחנו אומרים שבכל הלילות אין לנו אוכלים, אין לנו מטבילים אפילו פעם אחת. הלילה הזה שני פעמים. ובאמת, למה מטבילים שתי פעמים? אם כל הלילות לא מטבילים אפילו פעם אחת, אז הלילה הזה מספיק מה להטביל פעם אחת. למה שתי פעמים? אז הבן ישראל אומר ש... כי בעצם, הרי הלילה הזה הוא בעצם ליל הגלות וליל הגאולה. אנחנו רוצים להקימץ אתך, ארץ מצרים, הראינו נפלאות, כן? אנחנו רוצים לצאת ממצרים, מהגלות שאנחנו נמצאים עכשיו. הוא אומר לנו, בעצם הלילה הזה שתי פעמים. אנחנו צריכים לזכור את סיבת הגלות וסיבת הגאולה. הגלות התחילה במה? בטבילה בדם, והסתיימה בטבילה בדם. הטבילה הראשונה בדם היה שהאחים הטבילו את כתונת פסים של יוסף בדם, ואמרו, הקרנה את כתונת בנך, כן? זה היה בעצם סיבת הגלות, וסיבת הגאולה הייתה שהטבילו את הדם שהיה בא, שמו את הדם על המשקוף ועל שתי המזוזות לפני יציאת מצרים, ושם כולם היו ביחד. הרי איש שא לבית, איש שא לבית אבות, שא לבית, שצריכים לעשות חבורות חבורות, כן? וזה העניין. התפילה הראשונה היא סיבת הגלות, זה היה הפירוד, והתפילה הראשונה זה בעצם התיקון, גם תפילה בדם, אבל זה בדם האחדות שאנחנו כולנו ביחד עושים את רצון השם, ולכן זה העניין של שתי התבילות האלו בליל הסדר, כדי לזכור שאנחנו ככה רק נצא ממצרים.
הלאה. מעשה ברבי אלעזר ורבי ישוע בן, ורבי אליעזר בן עזריה ורבי עקיבא ורבי תחפון, שהיו מסובים בבני ברק, והיו מספרים ביציאת מצרים כל אותו הלילה, עד שבאו תלמידי... זה בהגדה, הכל זה בהגדה. כן? לא, זה מוכר, בטח זה מוכר. ואמרו להם, רבותינו, הגיע הזמן קריאת שמה של שחרית. השאלה הראשונה שואלים, בבדיחותה, איזה חוצפה זה, התלמידים באים ואומרים לרבנים מה לעשות. רבותינו, תתעוררו, הגיע הזמן קריאת שמה של ערבית. אומרים, כן, בגלל זה כתוב שזה היה בבני ברק. בבני ברק הכל אפשרי, כן? אז זה יכול להיות. עכשיו, שואלים, למה מעשה... אומרים, הרבנים האלו היו מספרים יציאת מצרים כל אותו לילה. למה? רק הם סיפרו בו יציאת מצרים כל אותו לילה. מן הסתם, כל חכמי ישראל סיפרו בו אותו לילה כל יציאת מצרים. אז שימו לב איזה דבר פיליפנו עם זה. כתוב שמי זה? רבי אלעזר, רבי אליעזר, סליחה, רבי יהושע, רבי אלעזר בן עזריה, רבי עקיבא ורבי תחפון. כן? עכשיו תראו איזה דבר פיליפנו עם זה. כן? רבי אליעזר ורבי אלעזר בן עזריה ורבי תחפון היו כהנים. עוד פעם, רבי אליעזר, רבי אלעזר בן עזריה ורבי תחפון היו כהנים. רבי יהושע היה לוי. רבי עקיבא היה בן גרים. ומה כתוב פה? זה פי לפלואים. אומרים לך, המעשה, תראה, בטח כל החכמי ישראל ישבו, אבל תראה מי ישב. כהנים, לוויים ובני גרים, ששלושתם בכלל לא היו במצרים. שלושתם בכלל לא עבדו במצרים. אז לכאורה להם בכלל יש הרבה, אין עסק בכלל לספר. הרי הם לא נגאלו, הכהנים ולווים לא עבדו והגרים בטח לא עבדו, הם לא היו שם בכלל. אומרים לך, ובכל זאת, מעשה, תראה, גם אלו שבכלל לא היו קשורים לעניין הזה, היו מספרים עד שהעיר הבוקר. זה מראה לך עד כמה אתה, בטח, שאתה היית שם וההורים שלך היו שם, כמה וכמה אתה צריך להזדרז בשביל לספר ביציאת מצרים כל אותו הלילה. מי היה בן גרים הרב? רבי עקיבא. שלושת הכהנים. רבי אלעזר, רבי אליעזר, רבי אלעזר בן עזריה ו... רבי תחפון. עוד שאלה, כן, הרי אתם יודעים שרבי אליעזר ורבי עקיבא במסכת ברכות נחלקו עד מתי אפשר לאכול את קורבן פסח. רבי אליעזר אומר עד חצות. רבי עקיבא אומר עד שלמוד השחר. ופה רבי אליעזר נמצא פה. אז איך ישבו עד הבוקר? איך עשו את הסדר עד הבוקר? כתוב בגמרא שרבי עקיבא היה מרא דעתך בבני ברק. אז לפי זה וזה וזה מתרץ. רבי עקיבא היה מרא דעתך, וכשהמרא דעתך נמצא, אז סותמים את הפה ועושים מה שהוא אומר. אתה חושב אחרת, אז בסדר, אתה חושב אחרת. אבל רבי עקיבא הוא מרא דעתך בבני ברק. בסדר? הלאה. אמר רבי אלעזר בן עזריה, הרי אני כבן 70 שנה, ולא זכיתי שתאמר יציאת מצרים בלילות, כן? עד שדרשה בן זומה, שנאמר למען תזכור יום צטרה, את יום צטרה מארץ מצרים כל ימי חייך, ימי חייך הימים, כל ימי חייך הלילות. חכמים אומרים, ימי חייך העולם הזה, כל ימי חייך להביא לימוד המשיח. הסבי, רבי יוסף משל, שואל, למה אומר הרי אני כבן 70 שנה? למה לא 80? למה לא 90? למה לא 120? למה 70? זה אומר כי באותו לילה כתוב בארי הקדוש, נכנסה בו נשמתו של שמואל הרמתי. התעברה בו נשמתו של שמואל הרמתי. שמואל הרמתי היה בן 52, והוא היה בן 18. 18 ועוד 52, הרי אני כבן 70 שנה. בסדר? עכשיו... מה הרעיון שאליהו התקדם? למה שמואל אתה מתכוון? כי שמואל היה מנהיג את עם ישראל. אז למה דווקא שמואל? בסדר, כן. שמואל הרמתי. שמואל הרמתי, שמואל, הנביא שמואל. למה קוראים לו ככה? שמע, יש למה קוראים לו ככה? כי הוא היה גר ברמה. תשובתו הרמתה כתוב. הוא היה גר ברמה. למה אתה אומר אליהו התשבי? כי הוא היה גר ב... תשביה. הגלעדי, אה? בצומת תשבי. טוב. עכשיו, רק כן. מה הנקודה שהוא בא להגיד שדברו? לא, זה מסביר, למה הוא אומר כבן 70 דווקא? רק מסביר את הנקודה, למה כבן 70? למה שמואל הרמתי? אמרנו, בסדר, הוא היה מנהיג, אז הוא... הרי כל הסיפור, הרי אני מזכיר לכם, הסיפור היה שחיפשו מחליף לרבן גמליאל, בגמרא, בברכות. ואז הוא אמר,
אלך ואמליך בדיביתי. אני צריך ללכת ולהימלך באישה. היה תקופה כזאת שהיו נמלכים בנשים, כן? אז הוא בא ואומר לאשתו, ככה וככה הציעו לי להיות נשיא הסנהדרין. אז הוא אומר, תגיד, אתה נפלת על הראש. כמו שהעבירו את רבן גמליאל, גם יעבירו גם אותך, מה? כן? זה לא כדאי להיות בראש. בראש זה תמיד בלגן, צרות, כן? אז מה הוא אמר לה? זה כדאי להשתמש בכוס זכוכית לבנה יום אחד ולשבור אותה אחר כך, ולפחות יום אחד השתמשת בזה, נהנת בזה. אז הוא אומר, כן, אבל אתה צעיר, אף אחד לא יתייחס אליך. אז באותו לילה, כן, גדלו לו 18 שורות של זקן לבן, אז זה כאילו לתת לו את האפשרות להיות מנהיג, כן? וכמו ששמואל הרמתי היה מקובל על כל עם ישראל, כן? אז גם רבי אלעזר בן עזריה יכל להיות ככה מקובל על כל עם ישראל. בסדר? נפטר בגיל 52? מי? שמואל הרמתי. כן. שמואל הרמתי. הוא בא מרמת. רבי אלעזר בן עזריה אמר את זה. כן. בסדר? עכשיו, יש, רבי נתן אי ושיץ אומר דבר פילי פלואים פה. הוא אומר, למה הוא פחד שלא יכבדו אותו? למה שלא יכבדו אותו? הרי כתוב, מפני שיבה תקום והדרת פני זקן. ואין זקן, אלא מי ש... קנה חוכמה. קנה חוכמה. מה אכפת לך בן כמה אתה? מה זה משנה בכלל? הרי זקן זה לא מי שמבוגר. זה מי שקנה חוכמה, כן? אז, וחוץ מזה, שצריכים לפחד ולכבד אותו, כי כתוב את השם אלוקיך תירא, את לרבות... בעזרת השם, בחתונה שלך בקרוב משה. תביא כוס תה, תקבל ברכה לחצי שנה כבר, לא לפה. בעזרת השם, השנה. אמן! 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 ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בגללו. אמן. אמן. עכשיו, הוא, הייתה לו דרשה רבי אלעזר בן עזריה, שהוא רצה להגיד שיציאת מצרים צריך להזכיר גם הימים, גם בלילות. כן? כתוב, עכשיו, ולא קיבלו את זה. למה? כי הוא היה צעיר. ולא זכיתי שתאמר. מה זה תאמר? הוא היה אומר. אבל זה לא נאמר. למה? כי הוא היה צעיר. וזו שאלה, למה? הרי את השם אלוקיך תירא, את לרבות תלמידי חכמים, ותלמידי חכמים זה לא משנה באיזה גיל הוא. והדרת פני זקן, זה מי שקנה חוכמה. תראו איזה גאונות אומר רבי יונתן לוי שיץ. הוא אומר, תראה אבל. הוא אומר, רבי שמעון העמסוני הוא זה שדרש את כל עתים שבתורה. נכון? רבי שמעון העמסוני. כן, הוא דרש כל עתים שבתורה, כל מקום שכתוב עת, הוא דרש מה זה בא לרבות. כיוון שהגיע לעת השם אלוקיך תירא, פרש. אמר, מה אני יכול? מה אפשר לרבות? מה אפשר לרבות? אז הוא אמר, כשם שקיבלתי שכר על הדרישה, כך אני אקבל שכר על הפרישה. דרך אגב, יש פירוש שנקרא דרישה ופרישה. וזה בעל, על הטור, זה של בעל הסמה. זה הספר מאירת עיניים של... למה לא אומרים בעל הדרישה? אומרים כשמצטטים את ה... כי הסמה הוא הסיכום של שניהם, אז תמיד הולכים לקיצור. עד שבא רבי עקיבא ודרש את השם אלוקיך תירא, את לרבות תלמידי חכמים. אז הרב צבי יהודה קוק היה מסביר שמה זה עד שבא רבי עקיבא ודרש. זה לא שרבי עקיבא דרש. זה עד שבא רבי עקיבא, וכשרבי שמעון המסוני ראה את רבי עקיבא, אז הוא דרש לרבות תלמידי חכמים. תלמידי חכמים כאלו, זה אפשר, אני יכול לרבות, כן? אבל רבי נתן לוי שיץ אומר, אפי רפלה. אומר, זאת אומרת, הייתה מחלוקת איך דורשים עת. האם כל עת בא לרבות או לא בא לרבות? עכשיו, פה המחלוקת כתוב, למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים. עכשיו, העת הזה, האם הוא מרבה את הלילה או לא? אז אותם אנשים שלא רצו ללמוד כמותו, גם לא דרשו את השם אלוקיך תירא. את לרבות תלמידי חכמים. ולכן רק אם אתה והדרת פני זקן, אם אתה זקן ממש, אז אתה מקבל כבוד. ולכן הוא פחד מאותם תלמידי חכמים דווקא שלא דורשים את העת. כי הרי לכן גם לא קיבלו את הדרשה שלו. את יום צאתך מארץ מצרים. כן? ולכן זה הייתה המחלוקת. ככה מסביר בן תנאי בשיט. הלאה. מה עובדת את
איך? הוא אומר, כתוב, הרי על מה המחלוקת פה? כי הרי כתוב, את יום צאתך מארץ מצרים. את יום, יום ואת. את זה בא לרבות מה? אז הוא אומר, אני בא לרבות הלילות. אז אם אני אומר מרבה את הלילות, אתה צריך לכבד גם את התלמידי חכמים. כן? למה? כי את השם אלוקיך תירא. את לרבות תלמידי חכמים. אז הוא פחד שבדיוק אותם אנשים שלא דורשים את העת, כי הרי לא, למה לא קיבלו את הדרשה שלו? כי לא דורשים עת. אז אם לא דורשים עת בדרשה שלו, שלגבי יציאת מצרים, גם לא דורשים את העת, השם אלוקיך תירא, שלרבות תלמידי חכמים. ואז מה נשאר לנו? שזה לא קשור תלמידי חכמים. זה, ודעת הפני זקן, זקן זה רגיל, לא מי שקנה חוכמה. ולכן, לכן הוא אמר, לא יכבדו אותי. אז הוא רצה לראות גם זקן. מי שדרש את העת, אז הוא דרש ממילא שגם את הצעירים צריך לכבד. אבל הוא גם דרש, שגם צריך להגיד יציאת מצרים בלילות. ברוך המקום, ברוך הוא. ברוך שנתן תורה לעמו ישראל, ברוך הוא. כנגד ארבע בנים, דיברה תורה. אחד חכם, אחד רשע, אחד תם, אחד שאינו יודע לשאול. כן? עכשיו, רבי שמואל דוד וולקין שואל, למה הבעל ההגדה מתחיל במשפט הזה? ברוך המקום ברוך הוא, זה משפט מאוד יפה שאפשר להתחיל כל דבר איתו. ברוך המקום ברוך הוא, מה נשתנה הלילה הזה? ברוך המקום ברוך הוא? איך? מי שואל? רבי שמואל דוד וולקין, כן? הוא שואל, למה דווקא מתחילים את הפסקה הזאת בברוך המקום ברוך הוא? אז הוא אומר, תראה, יש נוהג גרוע היום מאוד, שלפעמים יש כל מיני סוגים של בנים בבית. אבל כשאחד נהיה רשע, אז שמים אותו בצד, לא מתייחסים אליו, מנדים אותו, מוצאים אותו מהבית. אומרים, ברוך המקום, ברוך הוא. הלוואי שכולנו נהיה כמו הקדוש ברוך הוא, שאוהב רשעים, עושה אותו בסדר. כמו כולם. יש אחד חכם, אחד רשע. גם הוא בן, גם הוא יושב בליל הסדר. ולכן, ברוך המקום, ברוך הוא. הוא, וזה מה שאומר הבעל שם טוב, הלוואי שאנחנו נאהב את הצדיק הכי גדול, כמו שהקדוש ברוך הוא אוהב את הרשע הכי גדול. כן? אז זה ברוך המקום, ברוך הוא. עכשיו, עכשיו שימו לב. כתוב, שרשע, מה אנחנו עושים לו? הכהה את שיניו. רשע, כתוב שצריך, תוריד לו את השיניים, נכון? עכשיו, סליחה, שיניו, כן? כמה זה? 570. כמה זה? 366. כמה נשאר? 204? צדיק. צדיק. כן? אם אתה מוריד שיניו לרשע, עקה את שיניו, אז נשאר צדיק. עכשיו, מה זה עקה את שיניו? באמת לא כתוב עקה את שיניו, כתוב עקה. צריך לשייף אותם, את השיניים. כי את הרשע, אין עניין לשבור לו את הראש. יש עניין להוריד לו את העוקץ. אדם הוא עוקץ בגלל שלא הסבירו לו כמו שצריך. אם היו מסבירים לו, אז אתה פשוט תוריד לו את העוקץ, כדי שהוא יקבל את מה שאתה אומר. זה לא שהוא נגד, כן? עם השיניים, אנחנו מדברים, אז אנחנו תוקפים, אנחנו עוקצים. נכון. זה בגלל ש... כי הרי הוא אומר, מה הוא אומר? מה העבודה הזאת לכם? כן? הרי מה היה הסיפור שמה של השיניים שהוא אדם... יש הרבה הסברים על השיניים. אני זוכר עכשיו שתיים. אבל שהרי הוא לא מאמין בקדוש ברוך הוא, הרי הוא כפר בעיקר, כן? הוא מאמין באבולוציה, כן? אז אומרים לו, אם זה אבולוציה, אני אשבור לך את השיניים. למה? כי הרי למה ילד נולד בלי, הרי נולד עם כל הגוף, הדבר היחיד שהוא נולד בלי זה שיניים. למה? כי הוא צריך לנוק. תדמיין לעצמך שהיה נולד עם שיניים, רחמנא ליצלן, כן? אז זה ראיה שיש פה תכנון. זה, הרי אם זה סתם אבולוציה, אז הוא נולד עם כל הגוף, כולל שיניים. כן? אבל לא, הקדוש ברוך הוא לקר בתכנון את זה. אבל יש עוד כמה הסברים, אני לא זוכר את הכל, אבל יש... למה דווקא את השיניים? עכשיו, בהלוויה של רבי שלום משאש, שמעתי מישהו שאל, למה אומרים אחד רשע, אחד רשע, אחד חכם, אחד רשע, אחד תם רשע? למה אחד חכם, אחד רשע? צריך להגיד אחד חכם, אחד... טיפש. או אחד צדיק, אחד רשע. מה זה חכם רשע? זה אומר, משל, אומר היה אחד, אבא, חכמולוג, אוי בחורכם, אומרים זה ביידיש, כן? הוא חושב את עצמו חכם, הוא שלוס וורס, כן? הוא לא צדיק, הוא גם צדיק, הוא גם עושה את הלכה, אבל הוא בעיקר חשב שהוא חכם. הוא אמר,
תראה, בית ספר דתי זה הרבה כסף. חינוך זה בבית. הכי חשוב זה בבית. מה שקורה בסביבה זה לא חשוב. העיקר הילד יקבל בבית זה הכי חשוב. אז הוא החכמולוג, שלח את הבן שלו לבית ספר חילוני, כן? כמובן שהילד מה יצא? רשע, כן? כי הסביבה לא יעזור כלום, ההורים זה דינוזאורים, זה פסה, מי מתייחס אליהם, כן? החברים זה הרבה יותר חזק, לכן הילד יצא, רשע. הנכד הוא תם, הוא לא מבין, הוא תמע. למה? הוא אומר, אני לא מבין. אבא שלי רשע, סבא שלי צדיק, עושה את התורה, עושה את המצוות, עושה הכל, הוא לא מבין, הוא תמע, כן? הוא לא מבין, איך זה יכול להיות? הוא לא מבין. אני, הוא לא יודע לשאול, אבא רשע, סבא רשע, כבר אין שאלות. כן, נגמר הסיפור, כבר לא צריך לשאול שאלות. וזה רק מראה לנו, הוא אומר, למה אנחנו עד כדי כך צריך להקפיד בחינוך של הילדים. זה שאתה מקפיד בבית, זה טוב מאוד, כן? אבל גם הסביבה היא מאוד חשובה. כמובן זה בור, זה לא הפשט של זה. אבל זהו. עכשיו, למה כתוב אחד חכם, אחד רשע? הרשע צריך לשים אותו בסוף, אחרון. אבל התשובה היא לא. כי הטעם, מי שטעם ושלא יודע לשאול, אין לו שכל, אז הוא יישאר כל החיים שלו באותו לבל. הרשע, יש לו שכל, הוא חושב, רק הוא משתמש בו לדברים לא טובים, אבל ברגע שהוא יחזור בתשובה, זה יגיע לדרגות הרבה יותר גדולות מהשניים האחרונים. ולכן, הוא מבחינת הדרגה, הוא עוד לפני השניים האחרונים, כי בפוטנציאל, אנחנו מסתכלים על הפוטנציאל, הוא יכול להגיע עוד הרבה לפניהם. החכם, הוא שואל מה העדות והחוקים והמשפטים. הוא שואל מה זה? מה עונים לו? אף אתה אמור לו, אין מפתירים אחר הפסח? פיקומן. מה הקשר, ריבון עלים, בין מה שהוא שאל? מה העדות, החוקים, משפטים? אין מפתירים אחר הפסח, פיקומן. אז התשובה היא מאוד פשוטה. החכם שואל שאלת חכם. מה זה חכם? איזה הוא חכם? הרואה את הנולד. הוא רואה את הנולד. הוא אומר, מה יוצא מזה? הוא שואל, מה העדות והחוקים, המשפטים? זאת אומרת, הוא שואל שאלת חכם. מה זאת אומרת? אתם עושים היום, מדברים על אחדות, מדברים על גאולה, מדברים על אמונה, על ניסים. כל זה טוב ויפה, אבל מדברים על זה מתי? בליל הסדר. ומחר? רבים אותם מריבות, אותם מחלוקות, אותו הכל, שום דבר, לא מאמינים. אז מה יוצא מזה? איזה הוא חכם? הרואה את הנולד, הוא אומר, אני לא רואה מה זה עוזר, כל העדות והחוקים המשפטיים והדברים האלו. אם מחר הכל נגמר, אז מה זה עוזר? זה לא חכם. מה אומרים לו? אתה צודק. אין מפתירים אחר הפסח, אפי קומן. מה זאת אומרת? אתה צריך להישאר עם הטעם של הקומן פסח. הנה הכי נמי, אתה צודק. אדם מסיים את ליל הסדר, הוא צריך להמשיך עם הטעם של ליל הסדר הלאה. הוא לא מפסיק בליל הסדר. מה שהוא למד והוא השיג את האחדות ואת האמונה, ממשיך הלאה. זה תשובה לחכם. אנחנו נשארים עם אותו טעם בפה. זה כמו שהסביר הרב יחמל אליהו, למה שאנחנו אומרים, כל המשאר מקידושה להבדלה, הרי זה בין העולם הבא. מי שמשאיר מהקידוש להבדלה, אז הוא בין העולם הבא. מה זה, מה זה קסם, מה? אם אתה משאיר קצת יין, אז אתה נהיה בין העולם הבא. הוא אומר, מה פתאום? אבל הוא אומר, זה אותו רעיון. הרי בשבת, זה הזמן שאתה עוצר, ואתה עושה חשבון נפש, ואתה לומד וזה. אבל אם זה נשאר בשבת, מה זה עוזר? צריך להעביר את זה גם לשבוע. אז הוא אומר, מי המשייר מקידושה להבדלה? זאת אומרת, מהקדושה של השבת להבדלה ולהבדיל בין קודש לחול, אז הוא בין העולם הבא, אוטומטית. למה? כי כל השבוע שלנו נראה אחרת. השבוע שלו נראה שהוא כולו עבודת השם, לא רק בשבת. כי הוא לוקח מהקידוש, מהקדושה, ולהבדלה, המבדיל בין קודש לחול, אז זה ברור שהוא בין העולם הבא. ברוך שומר הבטחתו לישראל, ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא חישב את הקץ, לעשות כמו שאמר על אברהם אבינו, בברית בין הבתרים, שנאמר, ויאמר לאברהם, ידוע תדע כי יהיה עזרכם, ועבדו ועינו אותם 400 שנה, וגם הגוי אשר יעבודו, דן אוכי ואכן יצאו בחוש גדול, והיא שעמדה על אבותינו ולנו. עכשיו, מה הפשטות של מה שכתוב, והיא שעמדה? ההבטחה. ההבטחה. ברוך שומר הבטחתו לישראל ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא וכו', והיא שעמדה לאבותינו ולנו. אני אמרתי, זה אומנם בבדיחות, אבל אני חושב שזה אמת במציאות, כן? שמה שכתוב, והיא שעמדה, זה לא על תחילת הפסקה, אלא זה למשפט הקודם. כתוב, ברוך שומר הבטחתו לישראל ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא תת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 
והיא שעמדה. מה עמד לנו בכל הדורות? הכסף. ליהודים היה כסף כל הדורות. זה מה שעזר להם. זהו. הצליחו לצאת מכל ברוך רק בגלל שיהיה להם תמיד כסף. זה מה שעזר להם. כן? והיא שעמדה. לא רק ההבטחה. בסדר? עכשיו... מה, לא נדימה אתה רוצה להגיד את זה?
אני אספר לך בדיחה אחרת ותבין את הבדיחה הראשונה. לא, זה בדיחה שהיא אמיתית אבל. זה הבדיחה שהיא אמיתית במציאות. היו שני סבים בפולין. שני סבים, איידי שפאפה. אתה יודע מה זה איידי שפאפה? זה סבות כאילו, פולנים כאילו. שני סבים כאילו יושבים בפארק. אחד קורא עיתון יהודי, ואחד קורא עיתון אנטישמי. אומר לו, תגיד לי, אתה נורמלי? אתה קורא עיתון אנטישמי אחרי כל מה שהם עושים לנו, כל מה שעושים לנו צרות? הוא אומר, אתה נותן להם כסף? הוא אומר, תגיד, מה אתה רוצה? כשאני קורא עיתון יהודי, מה אני קורא שם? בפריז היה פיגוע, שם היה פוגרום, שם רטפו את היהודים, שם עשו גזרות, שם רע ליהודים, שם פה, שם שם. אני בדיכאון! אני לוקח עיתון אנטישמי, המחאי, היהודים שולטים על העולם, כל הכסף שלהם. אני מבסוט, מה? זה בדיוק העניין. והיא שעמדה, כן? זה שבכלל התייחסו אלינו בעולם, זה רק כשאין לנו כסף. בסדר? עכשיו, הרב אליהו הסביר, מה זה כל הסיפור הזה שכתוב, ואחר כן יצאו ברכוש גדול? למה צריך רכוש גדול? אז הוא אמר, משל, הרב אליהו זצ"ל, נתן משל הדבר הזה. אמר היה איזה אחד, שלח את הבן שלו לאח שלו, לאח שלו יש היה מפעל גדול, בלימודים לא הצליח, לא היה שכל, לא יותר מדי לא היה, שלח אותו לאח שלו, שיעבוד אותו במפעל. עבד ככה איזה תקופה, איזה שנה שלמה, ואז הוא בא ואומר לדוד, יאללה, תשלם לי גם, שאני אוכל ליהנות קצת וזה. אז הדוד נתן, הוציא לו פנקס צ'קים, עשה לו צ'ק. 50,000 שקל. הוא נותן לו. הבן מתעצבן, זורק לו את זה על הרצפה, אתה לא מתבייש? אתה חושב שתעבוד עליי? תשלם לי עם חתיכת נייר? על מי אתה עובד? תתבייש לך. וזהו, זורק מתעצבן. הוא אומר לו, אני רוצה כסף, לא ניירות. הדוד ראה אם יש לו עסק, הלך לכל בעלי המקולות שהיה באזור, אמר, תביא את כל המטבעות שיש לכם. כל המטבעות. הלך, חזר עם שקית ענקית של מטבעות, הוא אומר לו, הנה, בבקשה, קח את השקית, זה התשלום. כן? הוא מבסוט, יצא עם תיק על הגב. עכשיו הוא דחף לו את הצ'ק בשקית מלמעלה, אמר לו, תקח את זה על הדרך, שיהיה, לא משנה. כן? הגיע הביתה, אמר לאבא, אמר, תראה אבא, אח שלך ניסה לעבוד עליי. תראה מה הוא רצה לשלים, אבל בסוף תראה מה הוצאתי ממנו. תראה איזה שקית, תראה איזה בוכתה. אגורות. כן, בטח אגורות. אבא אומר לו, טיפש, אם אני חתיכת נייר הזאת, אתה יכול לקנות הרבה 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 שקיות כאלו. כן? אומר הרב אליהו, זה בדיוק העניין. הרי אנחנו הולכים לקבל חתיכת נייר. כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר, אמור נא לבני ישראל. למה אין נא אלא לשון בקשה? כן? שילכו לבקש. למה? שלא יאמר אותו צדיק, ועבדו ועינו אותם, כי הם בהם. ואחר כן צאו בחוש גדול, לא כי הם בהם. מה? אז הוא מסביר הרב אליהו, כי הרי אנחנו יוצאים ממצרים, הולכים לקבל את הרכוש גדול הכי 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 גדול, חתיכת נייר ששווה מיליארדים, התורה, יותר מזה יצאנו מצרים, הולכים לקבל את השכר של החיים שלנו. כן, אבל אנחנו ברמה מאוד נמוכה, מאוד מאוד נמוכה כשאנחנו יוצאים ממצרים, לא מבינים כלום. אז הוא אומר, מה כתוב? זה מדויק במדרש, כי מה כתוב במדרש? מה שכתוב, ועינו אותם ועבדו 400 שנה כי הם כיפשו אותו, ואחר כן צאו בחוש גדול, לא כי הם כיפשו אותו, כן? מה זה כיפשו אותו? כי ודאי, החוש הכי גדול זה התורה, אבל זה לא כיפשו אותו. כשאנחנו ילדים קטנים לא מבינים את הפשט, רוצים מה? כסף, חוש גדול זה כסף, מטבעות קטנות, ככה אנחנו מבינים ברמה שלנו. אז אמר, תגיד להם שילכו לבקש לי כסף וכלי זהב, כדי שלא יהיה טענות עליי בפשט לפחות. בסדר? הלאה. או. זה פילפלואים. רבי גדליה סילבסטון, רבה של וושינגטון. רבי גדליה סילבסטון. הוא אומר דבר מאוד מאוד יפה. הוא אומר, כתוב שמכסים את המצות, מכסה את המצות, זה כתוב ואיש יעמדה, ואז כתוב, אחרי שאומרים ואיש יעמדה, יניח את הכוס מידו, ויגלה את המצות. ומה הוא אומר? צא ולמד. מה ביקש לבן הארמי לעשות ליעקב אבינו, שפרעה לא גזר על הסכרים, ולבן ביקש לעקור את הכל, וכו'. אז הוא אומר, מה כתוב פה? הוא אומר שיניח את הכוס, ואז יגיד,
צא ולמד. זה פילי פלואים, תקשיבו מה הוא אומר. הוא אומר, יש יהודים טיפשים שחושבים, אתה יודע למה יש לנו צרות עם הגויים? אתה יודע? כי אנחנו לא כמותם. אנחנו צריכים להיות דמות להם, לאכול איתם, להתרועע איתם, להיות דומים להם, להתנהג כמותם, הכל כמותם. ואם אנחנו נהיה כולם חברה אחת, אז לא יהיה כבר הבדלים, לא יהיו צרות, לא יהיה שום דבר. אומר גדליה, טיפש. הרי מה הסימן ביהדות של הריחוק בינינו לבין הגויים? יין נסך. כי הרי מה זה יין נסך? יין נגע, תרחק. למה? משום חתנות. אל תתקרב, אל תשב איתו, אל תאכל איתו, שלא תתקרב, שלא תתחתן, שלא הכל. היין נסך הוא הסימן של הריחוק הזה. אומר לו, רב גדליה, אומר, טיפש, לא הבנת כלום. יניח את הכוס ויגיד, צא ולמד. מה זה קשור ליין נסך? מה זה קשור לריחוק? הרי בזמן לבן הארמי היה גזרת יין נסך, היה עניין של ריחוק, יעקב אבינו לא היה קרוב ללבן, ובכל זאת מה הוא ביקש לעשות? לעקור את הכל. זה לא יעזר שום דבר. הלכה, אסף שונא ליעקב, הגויים שונאים אותנו ולא יעזור כלום. אז תניח את הכוס ותפסיק לבלבל במוח ולהגיד שזה בגלל הריחוק ובגלל שאנחנו לא דומים, זה בכלל לא הסיבה. עכשיו, שואל לך תם סופר, למה כתוב שלבן ביקש לעקור את הכל? כתוב שפרעה גזר רק על הסחרים ולבן ביקש לעקור את הכל. איפה ראינו שלבן ביקש לעקור את הכל? את יעקב? איפה הוא רצה להרוג את יעקב? איך זה גורם לזה שהיא רצה לעקור את הכל? אבימלך? מי זה אבימלך? זה אחתם סופר מביא את זה. אז תקשיבו. כתוב ברמב"ם בהלכות אישות. כתוב שהשולח שליח לקדש לו אישה. אם אני שולח שליח, אני אומר לך תקדש לי אישה. אני לא אומר לו מי. אם אני אומר לו מי, אז אני יודע מה. אבל אני אומר לו, איך תקדש לי אישה? כן? והלך השליח ומת, אז יש לנו חזקה. חזקה שליח עושה שליחותו. ואז מה? ואז אתה לא יכול להתחתן עם שום אישה בעולם. ככה אומר הרמב״ם. למה? כי מסתום מהשליח עשתה שליחותו. מסתום מה אתה מקודש לזה אישה בעולם. ואם אתה לא יודע מי האישה הזאתי, מה תיקח את זאתי? אולי זה אחותה, אולי זה אמא שלה, אולי זה דודה שלה, אולי זה אישה אסורה שאתה לא יכול לדעת, כן? ולכן אולי יש קיבה משפחתית שאוסרת אותה, אולי זה, אתה לא יכול לדעת. והואיל ואתה לא יכול לדעת, אז אתה אסור על כל האנשים שבעולם. כתוב שכשאליעזר בפעם הראשונה בא בשליחות מאברהם אבינו, אז כתוב שבתואל ולבן שמו לו רעל בצלחת. והקדוש ברוך הוא, מלאך גבריאל, כן? סיבב את הצלחות ובסוף בתואל מת, כן, בתואל מת, כן? אבל מה קרה פה? אם הרי אליעזר היה שליח קידושין, היה שליח קידושין. אם אליעזר היה נהרג, היה מת, יצרק, לא יכול להתחתן. ועם ישראל לא היה. זה מה שכתוב. זה מה שכתוב. כן? שלבן ביקש לעקור את הכל. הוא ביקש לעקור את הכל. איך? לבן באמת ידע את זה? שמה? שליח, שמת, זה, כל ה... צדיק יסוד עולם, מה שלבן עשה, זה מה שלומן אותנו. כל מה שכתוב בתורה זה לא מה שלבן עשה. זה מה שקדוש ברוך הוא רוצה שנדע. יש המון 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 מחלוקות. תסתכל לפעמים בין פרעה למשה רבנו, תסתכל במפורשים, אומר לך, זה מחלוקת בין הקצות והנתיבות. כן? דברים שאתה אומר, מה הקשר הקצות והנתיבות, למה ידע קצות פרעה, כן? אבל זה לא משנה, התורה מלמדת אותנו בצורה כזאת, הרבה דברים. רב, מה הקשר בין הסיפור הזה להגדה? כתוב שלבן ביקש לעקור את הכל. איפה הוא ביקש לעקור את הכל? כתוב בהגדה? כן. או שזה קרה בצורה אחרת, אבל התורה מספרת את הפרטים בצורה כזאת. למה בעל ההגדה אומר את זה בצורה כזאת וכו'? כן? כי תוך כדי אנחנו לומדים את הכל. זה בדיוק העניין של התורה שהיא אינסופית. היא מאוד מוגבלת, ובתוך הגבול הזה יש את כל האינסוף. הכל נמצא בהכל. אז יש גם את הסיפור, גם את ההיסטוריה, אבל זה לא כל כך חשוב. כן? כי מה כתוב? נבואה שלא נכתבה לדורות, לא נכתבה.
מה ש... בשביל לדעת מה קרה אז, זה ממש לא מעניין אף אחד. לא מעניין אף אחד מה שקרה. יש הרבה הרבה מאוד פרטים שהתורה מדלגת וחז"ל לא מספרים לנו בכלל. כי זה לא מעניין אותנו. רצה לעקור את הכל, באגדה. לא, אני יודע, אבל מאיפה יודעים את זה? כי אמרנו שהוא ניסה להרוג את אליעזר. ואליעזר הוא שליח קידושין. ואם הוא היה נהרג, שליח קידושין שמת, המשלח לא יכול להתחתן עם אף אחד. ואיפה יודעים את זה שהוא רצה להרוג אותו? במדרש, במדרש. בסדר? ויוציאנו אדוני ממצרים לא על ידי מלאך ולא על ידי שרה ולא על ידי שליח אלא הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו שנאמר ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה והכיתי כל בכור בארץ מצרים אני ולא מלאך אני ולא שרה ואני שלח אני השם אני הוא ולא אחר השפע חיים על בכשתם השפע חיים שפע חיים? שפע חיים, זה השם של הספר. חשבתי שפע. שפע חיים, קראו לו רבי יקותיאם, יקותיאל יהודה אלברשטם. האדמו"ר מקלויזנבורג. פעם אחת אני אספר לכם את הסיפור של החיים שלו, זה משהו מאוד מאוד מחזק מאוד. בכל אופן... עכשיו לא. הוא אומר ש... מה כתוב פה? למה כתוב לנו את זה? הוא אומר לך, תראה. בעל אגדה בא ואומר לך, תראה. כמו הגאולה הראשונה, ככה הגאולה האחרונה. אנחנו לא רוצים להגיד לך שזה משה רבנו, ולא אהרון, ולא אף אחד, ולא מלאר, ולא שום דבר. אני השם, אני הוא ולא אחר. כי הוא אומר, השפע חיים שתהיה תקופה באחרית הימים, שלא יהיה שום דבר ולא אף אחד על מי לסמוך. אפילו לא על רבנים. כל פעם יהיה פרשיות אחרות וסיפורים אחרים וכל אחד מחלוקות. ואתה אומר אין הנהגה ואין גדולים והגדולים נעלמים. אז אם אתם שמתם לב בשלוש שנים האחרונות כמה גדולי ישראל הלכו. וזה לא שיש תחלופה. אין תחלופה. עם כל הכבוד והרצה לרבנים של היום לא קרב זה אל זה. כן? ולכן זה מה שאומר בעל הגדה. אומר השפע חיים, אל תדאג, אני ולא שרף, אני ולא... אף אחד, אני הוא ולא אחר. וזה מה שכתוב בסוף הגמרא במסכת סוטה, שמתי המשיח יבוא, שאנחנו נצג שאין לנו על מי להישן אל אבינו שבשמיים. על אף אחד שבעולם, ולכן אמר, אל תדאג. גם אז לא היה אף אחד. אל תחשוב שזה לא משה ולא שרף, ולא... אף אחד. רק אני הוא ולא אחר. בסדר? אלו 10 מכות שהביא הקדוש ברוך הוא על המצרים, על המצרים במצרים ואלוהם וכו'. רבי יהודה אומר, אני נותן בהם סיבנים. דצר, עדש, ואחר. רבי יוסי הגלילי אומר, לא, המצרים לקו במצרים 10 מכות, ועל הים לקו 50 מכות. רבי יזהר אומר, לא, במצרים לקו 40 מכות, ועל הים לקו 200. רבי עקיבא אומר, במצרים לקו 50, ועל הים 50. אז קודם כל, מה כל כך אכפת לנו, כן? מה כל אחד רוצה להוסיף? לא, היו עוד יותר מכות, לא, עוד יותר מכות. אז על זה הגר"א אומר, כי כתוב, כן, שכל המחלה ששמתי במצרים, לא אשים עליך. כמה שיותר עליהם, כמה שפחות עלינו. אז זה ככה כל אחד מוסיף, כן? עכשיו חוץ מזה, שימו לב. אלו 10 מכות שהקדוש ברוך הוא נתן אותם במצרים. רבי יהודה אומר, מה פתאום? זה לא היה 10, זה היה 3. דצר חדש ואחר. כן, מי שיש שם פעם בשיעור של הרב ונדורט, שהוא מסביר מה זה הדצה החדש באחר, זה בעצם היו 3 קבוצות של מקום שכל בעצם, שימו לב, היה דם צפרדע, כינים, ערוב, דבר, שחין, ברד הרבה, חושך. רגע, לא משנה, בקיצור, זה לא משנה, אתם תשימו לב ש... דם צפרדע, לא, הייתה התראה. דרבה לך מחר זה, תקבל מכה. דם צפרדע. כינים, לא הייתה התראה. ישר. הרוב דבר, יש התראה. שחין, אין התראה. ברד הרבה, יש התראה. חושך, אין התראה. שתיים, התראה, אין התראה. שתיים, התראה, אין התראה. וכל פעם השלישית היא בגוף. דם צפרדע זה לא בגוף. כינים זה בגוף. הרוב דבר, זה לא בגוף. שחין, זה בגוף. ברד הרבה, זה לא בגוף. חושך, כתוב שהם נתקעו, זה בגוף.
כי בעצם רק המכה השלישית כל פעם הייתה מכה. שתיים הראשונות זה על פי שניים עדים יקום דבר. נותנים לך שתי התראות, ואז אתה מקבל מכה בגוף. ואז אני לא זוכר אם הם עושים את זה, אבל זה... קיצור, זה ככה בעצם. חושר, שחים, קינים, חושר, שחים, קינים, ובקיצור אפשר לקרוא את זה מכל הכיוונים. שלושת המכות האלו. איך? בבחורות זה... אני משלח את כל מגפותיי. שלושת המכות האלו ביחד. אז זה מה שאומר רבי יהודה, היה בעצם שלוש קבוצות של מכות, דצר, חדש באחר. אז הבא בתור, כן, זה רבי יוסי הגלילי, מה הוא אומר? היו 10 ועוד 50. אחר כך רבי יוסי אומר, כמה היו? 40 ועוד 200. והוא אומר לא, 50 ועוד 250. כמה זה כל זה ביחד? מה שכל המכות שהחכמים פה אומרים, זה בסך הכל תריאג. כי בסך הכל, אין לנו זמן, הייתי עושה לכם שיעור פעם, על העשר המכות המראשיות, איך הם הכנה לעשר הדיברות, כן? והעשר הדיברות זה הכלל של כל התריאג מצוות, והעשר מכות פה זה הכלל של כל התריאג מכות שהיו. אבל אין לנו זמן עכשיו. מי שרוצה זה כתוב, יש לי את זה כתוב. רב, החושך זה בגוף? לא יכול לזוז. הרי מה אכפת לי שיש חושך? שיהיה חושך. הם לא חוקלוס כלום, כן, וימש חושך, זה היה כל העניין. אבל הרב, למה מצוות, למה 600 מצוות זה... כי העשר מכות בעצם היו, לא אכפת, הרי אין לנו עניין, הקדוש ברוך הוא יכול להביא צ'פחה למצרים בבת אחת ולהרוג את כולם, זה לא הבעיה. המכות היו בעיקר חינוך לעם ישראל, וזה היה חינוך בעצם הכנה למעמד הר סיני, כן? וכל מכה, דם זה כנגד אנוכי השם אלוקיך וכו', זה מכין אותנו נפשית לשליטה של הקדוש ברוך הוא באותו מצווה, אבל זה בעריכות מאוד גדולה, אין לנו זמן עכשיו. וכמו שעשר המכות הכלליות זה כנגד 10 הדיברות, והעשר הדיברות זה כנגד כל התורה כולה, אז גם המכות זה כנגד כל המכות כולם. כל הדיברות כולם. בסדר? ואז אחר כך זה כל השיטות. שלוש, דצה חדש באחר, של רבי יהודה. בסדר? את מה? זה לא... אתה מכפיל, אחי? 10 זה מה שפותח ההגדה. 10 מכות זה. אחר כך רבי יהודה אומר, לא, דצר חדש באחר. אחר כך השני אומר, מה פתאום? היו 10 במצרים ו-50 על הים. השני אומר, לא, היו 40 במצרים, 200 על הים. והאחרון אומר, 50, 200. בסדר? עכשיו. כתוב, אילו לא נתן לנו את התורה ולא הכניסה, אילו נתן לנו את התורה ולא הכניסנו לארץ ישראל, דיינו, כן? עכשיו, ארץ ישראל, כן? אומרים ש... ואם הקדוש ברוך הוא נתן לנו את ארץ ישראל, דיינו. מה? הרי... מכבי מסתפקים במועד. לא, לא. קודם... טוב, זו שאלה אחרת, כן, למה דיינו? הרי אנחנו לא יודע, זה כמו שכתוב, שאם הקדוש ברוך הוא לא נתן לנו את המן 40 שנה, דיינו. מה דיינו? היינו כולנו מתים, מה דיינו? מה? אז זה ברור שהכוונה פה בדיינו, אין לנו זמן להסביר את כל הדיינו, אבל המטרה בדיינו זה לא להגיד שזה היה מספיק. אם הוא היה מוציא לנו ולא נתן לו את התורה, דיינו. מה דיינו? בלי התורה, מה צריך כל העולם? בשביל, בראשית, בשביל התורה של חטא ראשית. מה זה דיינו? אלא זה ברור שלא הכוונה דיינו שהיה אפשר בלי. אלא דיינו שנוכל להגיד תודה. זה הכוונה דיינו. היה מספיק שקיבלנו איזה קניין רוחני, שנוכל להגיד על הקניין הזה תודה. לא שזה היה מספיק טכנית, כי זה לא היה מספיק. כן? עכשיו, מה המעלה של ארץ ישראל בפני עצמה? כשאנחנו רואים, אתה נתן את ארץ ישראל, דיינו. הרי מה המעלה הרוחני של ארץ ישראל? אז ארץ ישראל, כתוב שזה ארץ זבת, חלב ודבש. וזה מעניין מאוד. למה דווקא חלב ודבש? למה ארץ ישראל... וגם ארץ ישראל וגם גם התורה דבש וחלב תחת לשונך. למה דבש וחלב? אז זה פילי פלואים. פעם תראו, שאלו את האברבנל, אמרו יש איזה אכבר שנכנס בתוך חבית של דבש, כן? ואנחנו, הוא נשאר שם כמה ימים, הוצאנו אותו, מה שנקרא חתיכות, מה שנשאר, כן? ואנחנו לא יודעים, כנראה נשארו עוד חתיכות, אנחנו לא רואים. אז הוא אמר להם מותר, אבל אברבנאל היה
קולפל. הוא לא אמר להם מותר ככה. הוא ענה להם ככה. פרשנו רעבתן שבדבש נתבהר ונשרף. מה זאת אומרת? הוצאנו את הרעבתן שהיה בדבש, נתבהר ונשרף. כל מה שנשאר כבר נשרף, נתבהר, כבר לא קיים בעולם, הדבש מותר. אבל שימו לב, פרשנו רעבתן שבדבש נתבהר ונשרף, פרשנו רעבתן שבדבש נתבהר ונשרף, פרשנו רעבתן שבדבש נתבהר ונשרף, פרשנו רעבתן שבדבש נתבהר ונשרף. מכל הכיוונים אפשר לקרוא את זה. בסדר? עכשיו, זה העניין של הדבש. הדבש הופך את כל מה שתוכו למה? לדבש. גם אם הוא דבר הכי טמא שבעולם, הוא הופך להיות דבש. החלב, הרי מה זה חלב? חלב זה דם. דם נאחר ונעשה חלב. דם, מי שאוכל דם הוא חייב קרד. זה דבר תמס, דבר אסור לאכול. כן? ובכל זאת, הדם, מה שנכנס בתוך הדם, בסופו של דבר, נאחר ונעשה חלב. הוא נעשה טהור. זה בדיוק העניין. התורה, האור שבא, מחזירו למוטב. וגם ארץ ישראל. אווירת ארץ ישראל מחכים. זאת אומרת, התורה וארץ ישראל, שניהם, כל מי שנכנס בתוכם, הופך להיות טוב. כתוב שדם נאחר ונעשה חלב. זאת אומרת, למרות שיש לנו כלל, היוצא מן הטמא טמא, היוצא מן הטהור טהור. כן? ובכל זאת, אנחנו רואים שבדם זה לא ככה. הרי הדם הופך להיות חלב, והחלב טהור. אז אנחנו לא אומרים את זה. בדם ובחלב ובדבש, אנחנו אומרים שמה שנכנס בתוכם הוא נהיה טהור. הוא לא אנחנו יוצא מן הטמא טמא. מה הקשר שמשרים תורה וארץ ישראל? איפה זה כאילו? לא, זה שניהם כתוב דיינו, זה אותו רעיון. גם תורה וגם ארץ ישראל, שניהם יש להם אותו, נמשלו לדבש וחלב. כן? אז כמו שהתורה, האור שבא מחזירו למוטב, גם אם הוא טמא, גם אם הוא רחוק, גם מי שאתה לא רוצה, אנחנו מי שנכנס בתוכו, זהו, כל הרע נעלם. דיינו שלא קיבלנו את התורה, דיינו שלא קיבלנו את ארץ ישראל? לא הבנתי. איך זה קשור? איך קיבלנו את ארץ ישראל? לדבש וחלב תחת לשנה. אם היינו מקבלים את התורה ולא היינו מקבלים את ארץ ישראל, דיינו. כי התורה בעצמה, יש לה את הכוח הזה להפוך את הכל לטוב. וגם ארץ ישראל בפני עצמה, יש לה גם את הכוח הזה. זה מה שאמרתי, כל אחד זה לא שאפשר טכנית בלעדיו. אלא שהכוונה שכל אחד זה קניין רוחני, תודה רבה. באמת, התורה בפני עצמה, היא יכולה לתקן אותנו. ארץ ישראל בפני עצמו, זה יכול לתקן אותנו. וכן על זה הדרך. לא הבנת, אבל לא משנה. לא הבנתי, אבל זה סותר את מה שאמרנו מקודם. מה אמרנו מקודם? שאין הכוונה בדיינו שאנחנו יכולים להסתפק. נכון. זה לא סודר, למה זה סודר? עכשיו אפשר להסתפק עם התורה, כי הופך... לא, אפשר להסתפק בשביל להגיד תודה. זאת אומרת, הקניין הרוחני הזה בפני עצמו, תודה רבה, מה? זה מספיק בשביל להגיד תודה. זה מעלה בפני עצמה. זה לא שאני יכול... גם כשיוצאתנו ממצרים, כי קיבלנו שם אמונה, שזה תודה רבה רק על הקניין האמונה הזה. נכון שהייתי מת אחר כך, אבל בסדר, זה מספיק לי בשביל להגיד תודה. הקניין האמוני הזה הוא מספיק לי. בסדר? הלאה. כתוב, ברוך, אנחנו מברכים בסוף ה... בוא רגע. אנחנו מברכים בסוף ה... הנה הביא לנו גפה דיון. כפתיים, רגע אחד. כן? כתוב, אנחנו מברכים בסוף ההגדה, אנחנו מבקשים, מתפללים לקדוש ברוך הוא, ברוך אתה השם אלוקינו, שיגיענו, מה? למועדים ולרגעים ולרגלים אחרים הבאים לקראתנו? לשלום. כן? ואז, והשאלה היא, למה כתוב, הבאים לקראתנו? מה זה לשלום? אז הגאון מווילנה אומר, אתם, זה, אוקיי, לפני הגאון מווילנה היה, מספרים שהיטלר פעם נכנס לאיזה מחנה השמדה. אז הוא רואה יהודי מאורער. אמר לו, מה, יש לך זמן לחשוב פה, לחלום? אמר לו, כן, דווקא כן. אמר לו, מה אתה חושב? הוא אומר על גסטרונומיה. מה זה גסטרונומיה? תרבות האוכל. אמר לו, מה אתה אומר? על גסטרונומיה אתה חושב? איך? כן, בטח. פה יש לך זמן לחשוב על גסטרונומיה? הוא אמר לו, כן, אני אסביר לך. לפני 3,300 שנה, איזה משוגע אחד שניסה להשמיד אותנו, בסוף הוא מת, וזכר ל... זכר... עשינו זכר לו ואנחנו אוכלים מצות. אחר כך, לפני 2,000 שנה, היה משוגע אחר שניסה גם להשמיד אותנו. בסוף, אנחנו אכלנו לביבות, כן? וכמה שנים אחריו, היה עוד אחד, קראו לו אמן, גם משוגע, רצה להשמיד אותנו.
אכלנו את האוזניים שלו בסוף. ואני תוהה לעצמי, כשאתה תמות, מה אנחנו נאכל? זה מה שאני חושב. זה גסטרונומיה, מה? כן, על אש. זה יום העצמות היבשות, יום העצמאות. זה באמת התשובה לשואה. בכל אופן, אתם יודעים, שואלים איך אפשר לסכם את כל החגים של עם ישראל. ניסו לחסל אותנו, לא הלך להם, בואו נאכל. זהו, זה ככה, זה כל החגים. בסדר? ולכן, זה מה שאומר הגר"א. אומר הגר"א, תראה, ריבונו של עולם, באמת, כל החגים עד עכשיו ניסו לחסל, לא הלך, בואו נעשה חגיגות. תעשה מצווה, פעם הבאה, הבאים לקראתנו לשלום. בלי שיגונות לפני כן, בלי גזרות, בלי אמנים, בלי זה, שיהיה מועדים וחגים, שיבואו לשלום, בנחת. לא צריך דברים, בלגנים גדולים לפני כן, אנחנו נשמח. בסדר? עכשיו, אני רוצה להגיד לכם פילה פלויים על חד גדיה. אני אגיד לכם איזה וורט קטן על לא זוכר איזה רב אחד הגיע לזה עיירה, הוא נכנס לבית המרזח שם, ישב שם, אף אחד לא ידע שהוא רב גדול, ישב, ופתאום נכנס השוחט. השוחט של העיירה נכנס. אז הוא בא לשחוט את העופות בשביל המסעדה. אז הוא מבקש מבעל הבית, תביא לי איזה כוסית קודם כל שככה להתחמם, קר, כן? אז הביא לו איזה כוסית. אמר לו, יאללה, עוד אחת, כן? ואחרי השנייה, באה השלישית, ואחרי השלישית, הרביעית. אז הוא אומר לו, עכשיו תביא את העופות, נתחיל לשחוט. אז הרב אמר, עכשיו התחבר לי, עכשיו אני מבין. אנחנו אומרים בחד גדיה, הוא בא, הקדוש ברוך הוא בא מלאך המוות ושחט את השוחט. למה? מה עשה השוחט מסכן? למה צריך למות? הוא אומר, בטח, זה חד גדיה, הוא אומר, זה אחרי ארבע כוסות. שוחט שיכול לשחוט אחרי ארבע כוסות צריך להרוג אותו. כן, זה, הוא חושב שהוא הולך לשחוט אחרי שהוא שתה ארבע כוסות. בסדר? עכשיו חד גדיה. מה העניין של חד גדיה? תראו איזה דברים פילה פלויים, מה שאני מספר לכם עכשיו, תקשיבו ותרשמו טוב טוב טוב. חד גדיה זה ההיסטוריה של עם ישראל מתחילת הגלות עד סוף הגאולה. חד גדיה. כל הסיפור וכל הבלגן התחיל בחד גדיה. מי היה הגדי? יוסף. יוסף היה שור, כשהוא היה גדול, אבל כשהוא היה קטן היה גדי, כן? חד גדיה. דזבין הבא ביטרי זוזה. כתוב בגמרא, כן, שלעולם אל ישנה אדם בנו בן הבנים, שיעקב אבינו בגלל שתי זוזים מילת. הרי הוא עשה לו קטונת פסים בשתי זוזים. ומזה התחיל כל הבלגן. יעקב אבינו, יעקב סבא, כן? דזבין הבא ביטרי זוזה, יעקב אבינו, האבא, מחר את הגדי בתרי זוזה. בגלל שהוא נתן לה את הקטונת פסים בשני זוזים, אז זהו, הלך עם ישראל. הלך, כל הגלות התחילה בגלל זה. דזבין הבא בתרי זוזה. ב-20 כסף מכרו אותו אחרי. לא, אבל הכל התחיל במה? בקטונת פסים. וזה מה שהגמרא אומרת. שאל ישנה אדם בינו בין הבנים. בסדר? ואז כתוב, ואת השונרה ואחלה לגדיה. הגמרא באוריות, בדף י' ג', אומרת, שאלו תלמידיו את רבי אלעזר, מפני מה הכלב מכיר את קונו והחתול אינו מכיר את קונו? זאת אומרת, הכלב הוא יודע להכיר טובה, החתול הוא כפוי טובה, החתול הוא הסימן של הכפיות טובה. ומי זה היה הכי כפוי טובה עם יוסף הצדיק? פוטיפר. כל אשר השם נותן בידו, מצליח השם בידו. הוא גידל לו את הבית, עשה לו את הכל. בסוף הכניסו אותו לבית האסורים. כן? זה אתה שונרה ואחלה לגדיה. כן? בא החתול, בא פוטיפר ואשתו, ואכלו את הגדי. שמו אותו בבית הסורים. אבל מי הציל את הגדי הזה? הוא בא כלבה. כן? בא כלבה ונשך לשונרה. מי זה הכלב? זה פרעו. כי הרי המדרש אומר, המדרש בשמות רבה אומר, ואמרת אל הארון, קח את מתך. הקדוש ברוך אומר למשה, אלך תגיד לארון שיקח את המטה. אומר המדרש, למה? מטה הוא זכה השם משתר מציון, איך הקדוש ברוך הוא רואה את הרשעים? אלא במטה. ולמה? לפי שנמשלו לכלבים.
שנאמר ישובו לערב יאמו כחלב. לכן הוא אומר לו, קח את מתך. אמנם אתה בפשט זה הכוון לעשות את הניסים, אבל המדרש אומר למה? כי זה כמו הכלבים, את הכלבים מקים עם, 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 עם המקל. כן? ולכן הכלב זה פרעו, זה מה שאומר המדרש. כן? ולכן בא הכלב וביטל את מה שעשה החתול, כי הרי הוא, היא הכניסה אותו לבית האסורים, בא הכלב, פרעו ו... למה הוא כלב עוד? כי הרי זה מה שכתוב, שקדוש ברוך הוא אומר לו, קח את המטה כדי לתת לו מכות, כמו כלב, כלבים נותנים להם מכות עם המקל. פרעו קיבל מכות, לא? עם המקל? לא? מטה? מטה אלוקים? לא? אה, מכות יענו, עשור דרך. כן, כן. אז בא הכלב ונשך את, את החתול, זאת אומרת הוא ביטל, מה שהחתול עשה הכניס אותו לבית האסורים, הוא בא וביטל את זה. ובא המקל ואת החוטרה ואיקה לכלבה. וזה פשוט, זה ההמשך של מה שדיברנו. בא המקל של משה רבנו את המטה ואיקה לכלבה. הרי הוא קיבל את המכות, הכלב הזה פרעו קיבל את המכות מהמטה. ואז יצאנו ממצרים. קיבלנו את הגאולה, בזכות הניסים והנפלאות והמכות שקיבל פרעה, אנחנו יצאנו ממצרים. אבל כמה זמן החזיק היה, ויאמינו בשם משה עדו, כמה זמן החזיק? קצת מאוד זמן. כל האפקט של הניסים, ואת הנורה ושרף לחותך. כתוב, ותבער בם אש השם, כן? שבעצם קברות התאווה, שהתאוות של עם ישראל שהושרשו בהם במצרים, זה ביטל את כל מה שהמטה עשה. כל ההשגות הגדולות והאמונה הגדולה, הופ, שכחנו את הכל. שכחנו. למה? כי ותבער בם אש השם. יהיה לנו בתאוות גדולות. והתאוות הגדולות האלו, כאילו ביטלו את האמונה שקיבלנו מהמטה. אבל ברוך השם, ואת... תאוות, עגל זה? לא, רק רגע, עגל זה עוד מעט. כן? ואת המאיה וחיבה לנורה. קיבלנו את התורה ברוך השם, ופסקת זוהמתן, אין מים אל התורה, המים חיבו את האש, וכל התאוות וכל הבעיות, הכל נעלם. אבל זה היה רק לתקופה קצרה. כי ואתה תורה ושאתה למאיה. בא עגל הזהב, והוא ביטל את כל מה שקיבלנו במעמד דר סיני. קיבלנו שני כתרים, אתה תורה ושאתה למאיה. ואתה שוחט ושחט לתורה. בא משה רבנו, והוא קיצץ את העגל הזהב. כן? קיצץ את עגל הזהב. עוד פעם, מה זה היה אחרי לתורה? מה? מה זה היה לתורה? העגל הזהב. בא השוחט ושחט לתורה. זה משה רבנו, שחט את השור, שרף את העגל, כן? ואתה מלאך המוות ושחט לשוחט, כן? זה... רק רגע אחד. ובא מלאך המוות ולקח לנו, זאת אומרת שמשה רבנו נפטר ונשארנו בלי רועה. נשארנו בלי מנהיג. עד מתי? עד שיבוא הקדוש ברוך הוא וישחט את השוחט. עד שהקדוש ברוך הוא יבוא וישחט את מלאך המוות. כי הרי כתוב בילה המוות לנצח ומחה השם דימה מעל כל פנים וחרפת תמו יסיר. שהקדוש ברוך הוא ישחט את מלאך המוות וכבר לא יהיה מוות. וזאת אומרת שעד אחרית הימים ממשה רבנו אנחנו מחכים לגאולה השלמה. וזה כשהקדוש ברוך הוא יבוא וישחט את מלאך המוות. וזה יהיה סוף התהליך שהתחיל בזה שהאב מחר את הגדי בתרי זוזה. מה? אני לא שומע אותך צדיק. השיר אומר שמלאך המוות שחט שחט. נכון? לא. אמרתי שמלאך המוות שחט שחט, והקדוש ברוך הוא ישחט את מלאך המוות. כמו שכתוב בשיר. מה? דרך אגב, חד גדיה בגימטריה קטנה זה יוסף, כן? למה זה גדי? חד גדיה בגימטריה. בלי האפסים. אתה מורה את זה, נגיד, כמו 404. חד גדיה, זה 8, זה 4, זה 3, זה 4, זה 1 ו-1. 2, סט פית נף. פית אם יצא דיסט, דיסט. חמין. בסדר? יוסף זה 8 ו-6 ו-6 ו-1, בסדר, יוסף זה 21 וחד גדיה זה 21 וגימטריה קטנה זה אותו דבר. הגדי כתוב בגמרא שלעולם אל ישנה אדם בינו בין הבנים.
אל תעשה העדפות בין הבנים. יש לך בנים, תתן לכולם אותו דבר. למה? כי יעקב אבינו בגלל תרי זוזי מילה. הוא נתן כתונת פסים בשני זוזים. מזה התחילה כל הגלות. לא, למה זה גדי? אמרת שהוא שעוד? קטן, גדי, גדי קטן. עגל זה בן ששעוד. בסדר, זה... טוב, איך? לא, לא. אומר דבר בשם אומרו. כמה אמרת, יש לתו עיבות. רבי יוסף זכריה שטרן. רבה של שבול. בליטה. כן. בליטה. רבי יוסף זכריה שטרן. רבי יוסף. מה זה האש? האש זה התאוות. איזה תאוות? ותבער בם יש השם, כיבוד התאווה. זה היה לפני מעמד הסיני. כן. לא, זה לא מעמד הסיני, אבל זה לא משנה. רואים משם שהתאוות זה נקרא אש. זה התחיל כבר שהם יצאו, הבבלים הם קברים במצרים. זכרנו את התאוות, כל הזמן הם התלוננו. כן? כל התלונות האלו. טוב, בעזרת השם יתברך שיהיה לכולם חג, חג שמח וכשר. אני מדגיש את הסדר, כי כשר זה בטוח שיהיה, השאלה אם הוא יהיה שמח, כן? ולכן אנחנו מדגישים חג שמח וכשר. אתם יודעים, זה בדיוק אפור, כן? אנחנו בפורים, בפורים אומרים פורים, לא, כשר ושמח. כי שמח בטוח זה יהיה, השאלה אם זה יהיה כשר. לכן מתחילים בכשר ושמח. פסח זה הפוך, בסדר? ולכן בעזרת השם שתזכו עד אור הבוקר לדבר דברי תורה. תפסיק לצלם אותי, אתה כבר.